דין עם יותר מ-25 שנות ניסיון שמתמחה בתביעות סיעוד מול חברות הביטוח וביטוח לאומי. בזמן שהציבור, כלומר אתם, ממשיכים לשלם מאות שקלים בחודש, הביטוחים הסיעודיים פשוט מתאדים. הנה רעיון פרטי עם עורך הדין רונן אבניאל, שבא להזהיר, לעורר ובעיקר להסביר איך עדיין אפשר להוציא את מה שמגיע לכם לפני שסוגרים את הברז. סופית, רונן, אהלן. שלום אברי, מה נשמע? מה זאת אומרת סוגרים את הברז סופית? מתי המסגר הברז? בואו נתחיל בזה שאתה צודק. הביטוח הפך להיות ביטוח, או הייתי קורא לזה מוצר מתכלה. כלומר, מוצר שבעצם לא הולך להיות כאן בשנים הקרובות. סוגרים את הברז זו שאלה טובה. קח אותך לשנת 2023, חברת הפניקס, שלמעשה ביטחה את חברי קופת חולים מכבי, החליטו שהם למעשה לא רוצים להמשיך לבטח אותם. הודיעו שהחוזה מבחינתם לא יוארך, ופשוט הפסיקו לבטח. למזלם של חברי קופת חולים מכבי, באה חברת מנורה, ובעצם הרימה את הביטוח הזה מהרצפה, והיום מנורה למעשה מבטחת 3 קופות חולים. גם את מאוחדת, גם את לאומית וגם את מכבי. מה שקורה זה שבעצם חברות הביטוח כנראה משיקולים שלהם החליטו שהמוצר הזה הוא לא מוצר כלכלי. גם תוחלת החיים עולה, גם כנראה שיצטרכו לשלם די הרבה כסף בעתיד, וכנראה שבכל מיני חישובים שהם עורכים החליטו שהם רוצים להפסיק עם הביטוח הזה. לא בטוח שזה יקרה בקרוב, אולם כמו שאנחנו מרגישים, כמו שאמרתי, המוצר הזה לא הולך להיות כאן בשנים הקרובות. אבל את הגסיסה כבר מרגישים, נכון? בהחלט. בואו נדבר על חברת הראל, שהיא למעשה המבטחת של קופת חולים, של חברי קופת חולים כללית. למעשה הראל החליטו, או ראו, שמכבי לא רוצים לבטח את חברי קופת חולים מכבי, ובשנת 2023 גם הם העלו נקרא לזה, את השאיפה, כלומר לא להמשיך לבטח. מה שבעצם קרה, שבשנת 2024 השאיפות האלה הפכו להיות מאוד מציאותיות, ובסופו של דבר היום הראל כנראה שיפסיקו לבטח ולשלם למבוטחים שלהם כבר בסוף שנת 2026. זאת אומרת, בן אדם שילם כל החיים ביטוח סעודי, ויום אחד יגידו לו, אדוני, אין לך ביטוח סעודי? התשובה היא כן. מצד אחד יכול להיות שהוא צריך להיות שמח. באיזה קטע מה שנקרא? רגע, מצד אחד יכול להיות שהוא יכול להיות שמח בזה שהוא בעצם לא הפך להיות סעודי. כן. מצד שני, אכן הוא ביטח את עצמו. מה שחשוב בביטוחים האלה זה בעצם הזמן שבו הוא נכנס למסגרת הביטוחית, מה היה המצב הרפואי שלו כשהוא נכנס למסגרת הביטוחית, ולכן הרצף הביטוחי הוא בהחלט משמעותי מאוד. אם באיזשהו יום יפסיקו החברות ביטוח לבטח את המבוטחים שלהם, אז יכול להיות שאנחנו באמת נהיה כאן באיזושהי עמדה או מצב מאוד בעייתי. אגב, הם מדברים על פתרונות. יכול מאוד להיות שייכנס מה שהיום אנחנו מכירים כחוק ביטוח בריאות ממלכתי, אז יכול להיות שחוקקו את חוק ביטוח סיעוד ממלכתי. כלומר שהמדינה היא זו שבעצם תממן, תשלם. יכול להיות שבעצם, רעיון אחר, יכול להיות שבעצם באיזשהו מקום אתה ואני נשלם מתוך הכספים שאנחנו מרוויחים, כמו שאנחנו מפרישים לצורכי פנסיה, נפריש גם לצורך הביטוח הסיעודי. ואז בעצם כולנו נהיה מבוטחים, שזה אגב... או שיקצרו את תוחלת החיים פשוט. הכי פשוט. הכי פשוט. 67, יאללה, הביתה. אז איך אני יודע אם הביטוח שלי, נגיד, הולך להיגמר? כי אני כבר בגיל שעוד מעט אני סיעודי. טוב, כנראה שהביטוח שלך הולך להיגמר, השאלה היא מתי. לך אני אומר, בין אם אתה סיעודי או לא סיעודי, אבל יש לך איזשהן בעיות רפואיות שמשפיעות על תפקודי היום-יום שלך. נניח שאתה מרגיש יותר חולשה ועייפות ותשישות ואיטיות, ואתה חושב שיש לך גם קצת קושי בביצוע, ואפילו הייתי אומר חלק מפעולות היום-יום, תתבע. פשוט תגיש תביעה. גם אם אני לא עומד בקריטריונים? גם אם אתה חושב שאתה לא עומד בקריטריונים, תתייעץ, ואולי תקבל איזושהי הכוונה או חיווי לכך שאתה בעצם כן יכול לקבל. כי בסופו של דבר אנחנו מדברים על כך שכמעט לכולנו בגיל מסוים יש קושי בביצוע חלק מפעולות היום-יום. למשל? למשל פעולות של הלבשה ורחצה. לעתים אנחנו אולי סובלים מקושי להרים את הידיים. אגב, מכל מיני סיבות, אולי, נכון? עכשיו הרמת את הידיים, זה אומר שיש לך דווח תנועות מלא, כלומר אתה כנראה יכול לפשוט את החולצה. בעוד שאם היה לך נניח קושי, אולי יש לך פגיעה בכתף מסוימת, באחת הכתפיים, אז למעשה יהיה לך קושי להרים את הכתף, ולכן סביר להניח שעם יד אחת מאוד קשה גם להתלבש, גם להתקלח, גם אולי להגיע בזמן לשירותים. זה אומר שבעצם כל פגיעה אפשר לתרגם אותה נקרא לזה מהמצב הרפואי למצב התפקודי. בסופו של דבר הביטוח הסיעודי לא נשען
על מה הבעיות הרפואיות שלך. הביטוח הסיעודי למעשה... על התפקוד שלך. בדיוק, מה שנקרא על ADL, Activities of Daily Living. מדובר בפעולות בסיסיות יומיומיות ואני אמנה אותן. הלבשה, רחצה, אכילה, הליכה, שליטה על הסוגרים ומעברים. היום... מה זה מעברים? מעברים זה היכולת שלך לקום ממצב של ישיבה למצב של עמידה. זה היכולת שלך למעשה לקום ממצב של שכיבה למצב של ישיבה למצב של עמידה, וכמובן הפוך. אם אתה זקוק לעזרה, כלומר מישהו עוזר לך, או שאתה נעזר באיזשהו אביזר כדי לקום, ייתכן מאוד שתוכר על הפעולה הזו. ואז אני מקבל, נגיד שאני לא עומד בשלוש, זה צריך 3 מתוך 6, נכון? אז היסטורית היה צריך 3 מתוך 6 בפוליסות של קופות החולים. עם ההרעה בתנאים, היום אתה למעשה נדרש ל4 מתוך 6 פעולות. שאני לא מסוגל לעשות. שאתה לא מסוגל לעשות, כמובן. כלומר, למשל, שאתה זקוק לעזרה בהלבשה, רחצה, מעברים וניידות. נניח שאתה כן יכול להכניס אוכל לפה, ואתה כן מספיק להגיע בזמן לשירותים. אממה, באותן הרעות תנאים, עשו איזושהי הקלה מסוימת. אם יש לך קושי בשליטה על הסוגרים, אז אתה נדרש רק ל3 פעולות. כלומר, אתה בעצם זקוק לעזרה בדרך כלל. איך אני מוכיח, אגב, שליטה בסוגרים? בא בן אדם ואני צריך להראות לו שאני מרטיב את עצמי? אתה זקוק למסמך רפואי מרופא אורולוג, שמתייחס למעשה לכך שאתה סובל מ-urinary incontinence, כלומר, יש שליטה על השתן. אז אני מבין שיש עכשיו חלון שהולך ונסגר להגיש תביעות, נכון? בהחלט. חייבים להגיש תביעה. כלומר, אם בן אדם שרואה אותנו עכשיו... לא לחכות להידרדרות נוספת. ממש לא לחכות. אם מישהו שרואה אותנו עכשיו חושב שהוא עונה על הקריטריונים, זה הזמן להגיש תביעה. לא לחכות. גם אם אתה נדחה, לא קרה שום דבר. קודם כל, נדחית בתוך התקופה שבה אתה מבוטח. שהרי מן הסתם, אם תבעת לאחר תום הביטוח, אז זה לא רלוונטי. זאת אומרת, לפחות תיגש את התביעה, כבר אתה יש לך רגל בדלת. בדיוק, וגם אם נדחית, לך אני אומר, וגם למי שצופה בנו, להגיש תביעות לבתי המשפט. חברות הביטוח מפחדות, מהססות להגיע לדיונים או קרבות בבתי המשפט. רוב התביעות האלה נסגרות בהסדרי פשרה, ובהסדרי פשרה הגונים, ואפשר לקבל את מה שמגיע לנו, זה מאוד חשוב. אוקיי, אז תגיד מילה על עצמך, 25 שנים, נכון? נלחם על כל הכוח עד הסוף, אני מניח. כן, בהחלט, תשמע, אנחנו לא מוותרים. אנחנו רואים את המצוקה של האנשים, אנשים שלמעשה מגיע להם. הרבה מאוד מהאנשים הם אפולוגטים, הם מתנצלים. הם אומרים לעצמם, הכל בסדר. לא מגיע לי. הם עורכים גם מה שאני קורא לזה אקטוארי בגרוש. מדובר באדם בן 85, ואשתו אומרת, אני כרגע מטפלת בו, ייקח לי 5 שנים עד שאני אזדקק לעובד זר, העובד הזר יהיה אצלנו 5 שנים, ורק אחרי שהוא יברח, אני אפנה לחברת הביטוח. אם עשית חשבון, האיש כבר בן 105, וכנראה שלא יהיה את מי לתבוע. ולכן אני אומר, לא צריך לחכות. גם אם אתה חושב שלו בפסיק מגיע לך, תתבע. אלה כספים ששילמת כל החיים, ופשוט לא לוותר אלה כספים שמגיעים לכם. אז אם אתם צופים ברעיון הפרטי הזה, ואתם בעצמכם כבר צריכים, אבל אני מניח שאולי ההורים שלכם, או סבא וסבתא, תפנו את תשומת ליבם, או שתתחילו לפעול בעצמכם. כי החלון כאמור נסגר, ואחר כך לא תיפתח שום דלת. תודה רבה, אברי. תודה רבה לך, רונן אבניאל. תודה רבה.